אז שלום לכולם, מה נשמע חברים? היום אני בפרק בהשארת אושן אקונומיק או משהו כזה. אז כן, אני מאיו, אני לא מנסה לעלות לבל. אז כן, אז מה אנחנו אמורים בעצם לעשות היום? למה יש לי אנדרפרס, למה יש לי לפידים ולמה יש לי את זה? אין לזה כל הספרים שהשגתי עד עכשיו. עכשיו אני רוצה לעלות ב-level XP בלי ללכת לקנות XP בטריס וכל זה ממיינינג, וגם אני רוצה שנגיע ל-20,000 פה בשביל לקנות את האמבר שובל הזה. הייפרדיק באמצע לייב לא מזמן היה פה, איפה מה הוא מכר? כן, הוא מכר את זה לא, הנה, זה עמית מכר מימית ג'לדף או משהו כזה, או לא עמית. הנה הייפרדיג מכר את זה, את זה ואת זה. אני לא עומד לקנות ממנו שום דבר כרגע, כי הדבר היחיד שאני עושה, כפי שאתם רואים, הוא מכר את אותו השאבל, רק ב-30,000. אני מעדיף לקנות את זה ופשוט לתקן אותו. אז כן, אז בואו נלך למיינוורד. כן, אוקיי, יש כאן מישהו. אז בואו נצא כאן ביציאה האחורית, הוא לא בא איתנו? לא. טוב. מישהו שואל למה אני מתרחק, כי אין כל כך, קודם כל במקומות היותר קרובים אי אפשר ממש לבנות. 1. 2. במקומות הקטנים, כפי שאתם רואים, חקרו אותם כבר. וזה לא לבה. ואתם רואים, חפרו כאן. כאן גם נראה לי. אפשר לבדוק. או שלא. בואו נבדוק. אוקיי, לא חקרו כאן משהו. אני רואה כאן דיימונדס. לא חקרו כאן בכלל. אוקיי, נייסוש. אז מצאנו מיין. יש לי עליי גם את הפיקקס הזה שקיבלתי אותו כשאתה חופר הרבה אז אתה מקבל כמו תיבות כאלה, הגרלה. אז כן, זה מה שקיבלתי ממנו. וואו, כמה קריפרים. זוז. טוב, זה לא הציק לי. וואו, יש לי פוד. כן. שכחתי, לא רציתי בסוף למכור את זה. כי אני רואה שם עוד דיימונדס. ורדסטון, שזה ממש טוב. בוא ניקח את הרדסטון, כי זה גם לבלס. לא שדיימונד זה לא, אבל הוא נותן יותר. צריך בלוקים. מי זה הוא? זה הרדסטון. מי ששואל מאיפה אני מכיר את השרת, אז תנו קרדיט להייפרדיק. אני לא בטוח שאני חייב לתת לו, כי הרבה מכירים אותו. כן, יוטיובר פגז. אז בזכותו אני מכיר את השרת, כי הוא צילם על זה. מעניין אם הייפרדיג עכשיו בלייב, הוא כבר היה בשרת הזה נראה לי. ואין כאן יוטיובר אחר, כן. אוקיי, הכל יפה. וואו, זה כל כך מציק, אוקיי, נעשה לנו את אותו הטריק, כמו שעשינו לזה. לא, זה צריך אבל, אוקיי, טיפלו. אוקיי, טיפלו גם אתם, וואו, טיפלו גם אתם. בבקשה. אוקיי. כן, אני בכוונה רציתי לעשות להם את זה, כי וואו, אני אעשה גם לאלה. לא מציע לתעסק איתי. טוב. כן, לאגים בטופים. אוקיי, הלאגים האלה ממש מעצבנים. זה פשוט, וואו, די. כן. ממש מציק. אז כן, זה כל מה שבעצם רציתי. אני רוצה לקנות את השאבל האמבר, ובפרק הבא נראה לי שאנחנו נצטרך להגיע עוד פעם ל-20,000 בשביל להשיג בעצם את הרנק מאיור ליובל. יובל הוא עדיין לא מאיור, יובל לא מאיור, וואו. לדוגמה, אם היה לי עכשיו את השאבל, הייתי מחוצב את זה תוך שנייה, או לא הייתי צריך בכלל את הלפידים, אבל בכל זאת לפידים זה יותר מהיר מהשאבל הזה.
אבל בכל זאת, למה לא? בוא נוריד אתכם. וואו. זה אוקיי, זה טוב שהיה כאן את זה. נשים כאן כבר מראש לפיד. טיפול. אוקיי. כאן אני אשים גם לפיד, שהיא מראש. אני רוצה לשים כאן. אוקיי, יופי מצוין. עכשיו, אני מקווה שלא יקרה כלום רע. אוקיי, זה... וואו, מה? מה זה עשה ללפיד פה? הרגת או מה? טוב, לא משנה, בוא נוריד את כל הלפידים. וזהו, כן. בואו נמשיך. לא יודע אם כדאי לי לחצוף קול אני חוצב רק במקרה, כי זה כן נותן XP, זה בסדר, אבל רק במקרה ואני לא מוצא שום דבר במיין, ואני לא מוצא מיין שווה כל כך. טוב, לחצוב בכל זאת. כאילו, כן אפשר למחוק קול. וואו. אם אתם רוצים לראות עוד כאלה סרטונים של השרת, אז תנו לייק. אם יהיה לייק אחד, אני מניח שאני לא חייבים כאילו לתת לייק, נראה לי שאני כן אצלם עוד כמה סרטונים. אני אצלם בערך עוד 3 סרטונים, ואז נראה אם כאילו יהיה באחד מהסרטונים לפחות לייק אחד, אז אני כאילו ממש אמשיך לצלם פה הרבה, יחסית. בסדר. ילד, אתה קריפר. וואו, איזה מניאק עם הקריפרים האלה. האמת, אין לי בעיה להיכנס כאן כל כך, הם לא יזיזו לי. מה אתה מסתכל עליי? אתה מה? מאיפה יש לך אומץ? בוא, מה אתה מסתכל בכלל? וואו, טוב. אולי עוד פיצוץ? בום. ואתה כבר יושב כלום. מה? אוקיי, זה בגלל זה. שאתם רואים עוקבים אחריי כאן. או שזה לאגים. נראה לי שזה לאגים של הספאון. או שזה ספאון, משהו, איזשהו באג עם הספאון. או שאין לי שם של מושג, אבל בסדר. יש את הבאגים האלה גם ב-iPixel. בכללי אני די מניח מה זה. אני מניח שהם עשו את זה באותו וורלד בדיוק, רק סוג של מפה שונה, לא יודע איך להסביר את זה ממש. אז לדוגמה נגיד שכאן אני עכשיו בספאון שלה, או שאני בספאון. אז פשוט אני רואה את הסרטונים שבספאון. נראה לי, אני לא בטוח, לא אומר כלום. ב-iPixel זה קורה לרוב, לפעמים אצלי לפחות גם. זה לא רסטון. כאן אני רואה רסטון שהתרנגולת הפעילה, תודה לך תרנגולת. אני יודע שבאים מאחורי. שיצוץ. וואו. מניאק. זה אני לא צריך, את הגרבל אני גם לא צריך. אני אשאיר כאילו את הגרבל הסטאק הזה שיש לי, שיהיה לי את הביטחון, לך תדע, פתאום אני ארצה לעלות וכאילו אני לא אצטרך לעשות שורה, אז במקום ואז וסטורם. כן, אז חברים, אז הצ'אלנג' שלנו זה אחד, לקנות השאבל, והשני זה להגיע בין 30 ל-50 רמות XP, או שבין 35 ל-50. אני מקווה שאנחנו נצליח. את ה-XP לא חובה, מה שכן חובה זה השאבל. אני ויובל כבר חושבים בערך כמעט כל היום על השרת הזה רק בשביל להשיג את השאבל המסכן הזה. ואני לא יכול להשיג את הרן כיוטיובר, לצערי. אני לא יכול להשיג את הרן כיוטיובר, ככה, שיהיה לי רשום ככה. אין כזה נקודה רק שלי משלו את זה. אז אני לא יכול בגלל ש... אני צריך 1500 סאבסקרייברס וכל מיני דברים כאלה, ולרמות אותם אין לי כוח ואני לא רוצה גם כי אני לא ילד מגעיל. כן. אז יאללה, אוקיי, יש לי גרבל. שזה דווקא לא די נייסוש. וואו. אוקיי, חשבתי שיש שם כלום. כן, אין פול דמג' בשרת. לא, כן. ויש מקומות שגם אין בהם PvP כאילו בין שחקן לשחקן.
לא הולך משהו, אני לא מקבל XP מהזה, אוקיי, מזה אני כן מקבל. אבל זה ברור. מהאמרלד לא, אבל זה כסף. אוקיי. תן לי. כן, אפשר לעשות ווט, ואולי נעשה בסוף הפרק ונעשה אופן לקי בוק. לא לקי בוק. לקי בוקס. כאילו לקי צ'סט, לקי. עכשיו אתם לא רוצים לקרוא לזה. אוקיי. You want to meet? You can't do it, I'll kill you. טוב, אז אני רואה שגם למעלה יש שם משהו. גם חוץ מיציאה. כן, אני לא מפחד מהזומבי הזה. בוא נראה אם יש כאן משהו לא. בוא תנסה אותי, בוא. level XP. תאמינו לי אני צריך 3.5K. אני לא רוצה לנסות לשאול בצ'אט כי כל הקטע שלנו, מישהו יכול לתת לי, כי כל הקטע של הצ'אלנג' זה להשיג לבד. כי אז פשוט, וואו, נדפק לנו כל הסרטון. מישהו שואל למה, כאילו, לא התחלתי מאפס עם זה, כי את הכסף אני ויובל חרשנו על זה כל היום, ואני לא רציתי להתחיל הכל מחדש. אז כן, כאילו, אתה סרט, כל היום לא יכולתי לצלם פשוט. לא יכולתי כאילו לצלם כל הזמן, כי זה, כאילו, תחשב, אז בסוף ידפוק לי קראש למחשב. לרוב זה שזה כל כך הרבה קבצים. זה לא ממש, זה כאילו לא 2 שניות, משהו. וואו. אז אני מקווה, בבקשה, תנו לי משהו טוב, תנו לי משמור, תנו לי משהו טוב. וואו. לפידים. אוקיי, לפיד. מישהו שאין למה לא חצבתי למטה את הכל כי הוא לא כל כך עכשיו. ולא יודע, לא רציתי. כאן אני חוצב, לא יודע למה כאן אני כן חוצב ושם לא חצבתי, אבל בסדר. את האמת, כאילו אני ויובל לא באמת חרשנו כל היום, חרשנו איזה 4 שעות וזהו, אפילו פחות, 3 שעות, שעתיים, בין 2 ל3 שעות, כי אנחנו לא עד כדי כך משועממים כל היום לא יכולים לחרוש. וואו, וויץ', מה שלומך? טוב, שתהנה. וואי, זרקה פויזנד והוא קיבל את זה. קטנצ'יק כזה. אוקיי, what the fuck, לול. אוקיי. אם אני הייתי מקבל לא היה כל כך אכפת אותי, כי בפויזן בכללי אף אחד לא יכול למות, לא מוב ולא אני. ולא כאילו לא שחקן, ולא... בקיצור, שום דבר לא יכול למות בפויזן. כמעט. מישהו נוב כן יכול לעמוד מפויזנט. זורק על עצמו פויזנט, נכנס ללאבה. באמת. וזה טכנית כן נחשב מפויזנט, כי חלק מהעבודה הפויזנט עושה, לא רק כזה. אתכם אני לא צריך. אותך יותר נכון אני לא צריך, כי זה אחד. יחיד דומה, יוחד, כן. בוא לפה, אותך אני כן צריך, בגלל שאני קונה כל הזמן אנדר פרל, ואתה יכול להביא לי אותם בחינם. כאילו זה לא... וואו, חרד קריפר, אהבת אותי מהאנדר פרל. וואו, אני פשוט אעשה כאן סטום. לא ככה. סטום, נייסוש. וואו, רק רגע. הכל בסדר. בדקתי אם אין בעיה בצילום. וואו, חם לי רצח. זה איירון רגיל, וואו. חשבתי שזה רצח.
אוקיי, אני אכנס לפה, אקח אתכם, ואתכם. אם זה יגיד שאין מקום, אז אוקיי, אין מקום. אתכם אני אזרוק. אוקיי. אנחנו בסדר. טוב, ווארפ שופ. אני מניח. וואו, הורדתי את האוזניות. והם נפלו לי. רגע. וואו. מי ששואל למה הורדתי את האוזניות, כי כואבות לי כבר האוזניים כל היום. רק עם אוזניות. אם אתם שואלים על זה הבוקסים האלה, אז פשוט שאתם רואים זה chest plate enchant, זה כאילו enchant bow enchant, זה ל-weapon enchant, וזה ל-helmet enchant. אז כן. יש לנו 19K, זה אומר שאנחנו צריכים עוד ממש קצת כסף, והסרטון לא עומד להיגמר כי אנחנו לא הגענו ללבל 30 ולא עשיתי וורט. אני רק כאילו רוצה, מה קשר וורט? לא עשיתי לקי קייס אופנינג, ואני כן עומד לעשות. אני כן, היי מן, what's your name? טוב, בוא נעשה לשום. נחצוף פה קצת, וזהו, בעצם סיימנו, סתם, לא נחצוף פה קצת. כאילו, הצ'אלנג' שלנו בכללי להיום זה לא היה קטע של ה-XP, כן? אז לא נראה לי שאני אעשה באמת את ה-XP, אני אתן איזה כאילו פרק יחיד. כי לא באמת רציתי את ה-30 XP, אני רוצה יותר מ-30 XP, אני רוצה לקנות משהו יותר יקר. You need more 18. 15 level זה לא כל כך קצת, כפי שאתם רואים את זה level אני, וכמה עוד ייקח לי. 15 level זה אומר שיקח לי עוד 30, אני צריך להגיע ל-42. זה לא קצת, אז כן, אני לא עומד לעשות את זה כל כך היום. היום אנחנו עומדים לקנות את האמבר שוול וגם לתקן אותו, אז זה אומר שתי דיימונד שמחים אני צריך. שתישארו לי בצד. היה לי מים? לא ידעתי. טוב, בסדר. עכשיו אני יודע. אתכם אני חייב. טוב, בהצלחה לנו. אני מכרת על זה. אם אנחנו מגיעים ללבל 30, אז אני עומד לי... קיצור, אני עכשיו הולך לבזבז את כל הלבלים שלנו. לקנות כמה בוקסים, אבל מה שכן, אני אצלם את זה, כי אני רוצה שנעשה פרק בייחודות, פרק ממש שלם, שכל הפרק אנחנו מנסים לקבל XP. כן, אני לא בטוח שזה יהיה פרק עם יובל, כי כשאני יכול לצלם והכל בסדר, הוא לא יכול. זה קצת מעצבן. קצת הרבה מעצבן, לפחות אותי, כי אני לא מצליח לתפוס איתו זמן. אני לא מבין מה הוא עושה כל כך הרבה זמן, כאילו... הוא אומר שהוא לא רוצה לעשות, שהוא עדיין לא רוצה לעשות את החוברת עבודה שנתנו לנו בבית ספר, בחופש. כן, אנחנו באותה כיתה. אני לא מבין כל כך למה הוא לא רוצה, אבל נחיה עם זה, בסדר. כמה יש לי? נראה לי שזה ספיק. אני מקווה, אבל לא נראה לי בעצם. בוא נהרוג אותו. אני... טוב, אני אשאיר את זה וילך למכור את זה.
וואו, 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 מה יש לי, איזה רעיון, איזה רעיון פגז יש לי. טוב, לא משנה. נוותר עליו כי אני לא עומד להצליח להשיג אותו עכשיו. וואו. שיט. מי ששאל לא משנה מה זה, מה אמרתי? יש משהו, משהו קשה מאוד. טוב, לא משנה זה. טוב. בוא נחשוף את הרדסטון. תקועל. למה לא? את הקובל אני לא צריך כל כך. כי חרשנו כאן את כל המנהרה, בוא נראה אם יספיק לנו. אבל לפני שאני הולך למכור את זה, אני שנייה חוזר אליכם, אני צריך לעשות משהו, ואני כבר חוזר. אז אוקיי, חזרתי, עשיתי את מה שהייתי צריך לעשות. ביקשו ממני משהו. וואו, נו, אני חייב עוד קצת. רוצה להגיע ללבל 30. תן לי לבל 30, בבקשה. תודה באמת. חצי, אפילו לא רבע לבל. ממש עוזר. שיט מן. או, וואו. דיימונד. וואו. אוקיי, נייס. אוקיי, בואו נראה. וואו, מעניין מה זה. מאיפה יש כל כך הרבה דברים שווים במנהרה שכבר טכנית חקרו אותה. מי שחקר אותה, אני רוצה להגיד לו שהוא אידיוט וחצי. הוא כאילו פספס את המיינינג הזה, ועוד טון המיינרים ממש שווים. זה ממש אידיוט. זה מה שיש להגיד בזה, ממש. אבל מצד שני אני רוצה להגיד לו תודה, כי בזכותו לא הייתי צריך לחפש הרבה זמן מיינינג, שיהיה כאילו קשה למצוא, ומצאתי מיינינג ממש בזכותו, שהוא לא חפר את המיינינג הזה, קיבלתי ממש מהר, כאילו, מצאתי מיינינג שלי. אז כן, וואו, איזה דברים, בוא נעלה. כן, אנחנו לבל 30, יש, אני רוצה להגיד תודה לכם על זה שראיתם את הסרטון המגניבוש הזה שהגענו ללבל 30. כמה מעניין אותי לדעת כמה לבל XP אני צריך. אני צריך להיות לבל... מספיק לי, אני צריך עוד 79 לבלס אבל משהו אחר. סטום, בסבבה, ווארפ שופ. אז כן, אני מקווה שיספיק לנו הכסף שיש לי עכשיו, אני ממש מקווה, רוצה, אמן. ואני הולך לבנות גם קצת, אם יספיק לי, אני מקווה שיספיק לי. כמה זה יעלה לי? וואו, 100. אני מקווה שיספיק לי. גם לזה וגם לקנות עוד קצת איירון, כי אני אתלן ללכת למיינינג ולחפור קצת איירון. וחייב להספיק. יש! וגם מספיק לי, כן, אתם עכשיו רואים את זה. הכל מצולם, כן. יש. פתאום עכשיו כזה, מכרו אותו? לא מכרו אותו. טוב, אז תינקיתי. וואו, אני לא רוצה את המגה שוול, כי אולי לזה יש הברקינג יותר נמוך, אבל לפי שציפי 1000 יותר טוב. ב2 יותר חזק, יש כאן אותו דבר חדש, אבל זה של הייפרדיל והוא עולה יותר. אז וואו, what the fuck, יש, שמנו את זה. ומה? קולון פיש? מה? אידיוט. מי מוכר בכזה מחיר? לא דיברתי על הספאונרים, הספאונרים זה מחיר מצוין. לא צריך ברצינות. אוקיי, אז זה מה שרציתי, ולא סיימתי עדיין. אנחנו עכשיו עומדים ללכת לעשות את הדבר הבא. היי בחורצ'יק,
מה שלומך? אז את זה, לא מספיק לי. את זה, עוד אחד כזה, ועוד אחד כזה, לא מספיק. אז כן, בום! מה זה? זה צ'סטפלנט אינצ'נט, ויש לנו אחד כזה, ובום! וזה ל-Weapon אינצ'נט. וואו, Weapon אינצ'נט. מעניין, אבל לא יודע טוב. בסדר, עכשיו אז בואו נעשה את הדבר האחרון ליום. נעשה את זה לשמיים. או בעצם בואו נלך לספאון של ה-Dismount. נראה לי עוד יהיה פרק על הספאון, על ה... אוקיי, אמא שלי, רגע. בטח שמעתם רעשי רקע. זזתי קצת את המיקרופון. אז כן, הנה העיר שלי. לא, אני עצרתי אותה. אבל בסדר. המנהל של העיר. אוקיי. הנה. מה? אוקיי, מישהו שגם לו סליים מרס מכר אותו. הנה. ירזור און. ככה קוראים למנהל של העיר. אז זה הבית שלי. כן, אין כאן שום דבר בתיבות חוץ מבכמה תיבות האלה. יש כאן 4 גאפלס. הנה, ווד. ווד. באתי לכאן בשביל לעשות את זה. את זה. נכון, אני צריך 3 כאלה. וואו. מי ששואל מה אני רוצה להכין זה... עוד שנייה תראו את זה. נראה לי שמישהו כבר הבין, מי שהבין על זה הבין. אני רוצה להכין... צריך עוד כאלה. נקנה עוד 2 בערך. כי זה יספיק לי 100%. אז בעצם מה שאני צריך זה... אנביל. בשביל לעשות שוול חדש. שוול יפה. שוול חדשה. לא. עת חדשה. קיצור, לא משנה. הבנתם את מה אני רוצה לעשות. אז בלוק אחד, והנה אנביל. וופ. וויפי דופי. יש לי דאבל דור. אני אשים את זה... וואו. אני אשים את זה פה. שיהיה כאן, לא אכפת לי. אתה יצרת את זה? אתה תחזיק את זה. לא אכפת לי אם אתה טיפול איתו. סתם כן אכפת לי. את זה, ועכשיו אנחנו נעשה פה PV1 דאבל דיימונד שובל, ואם אנחנו מחברים לשניהם, בואו נרשום פה ספונג'י 2005. כן, ספונג'י 2005. אז כן, ובום, יש לנו את ספונג'י 2005 שוול OP ברמות. אז כן חברים, אנחנו הצלחנו ביחד, עשינו בעצם את מה שרציתי לעשות היום. אז כן, אני ממש שמח שהצלחנו. אני חורש על זה די הרבה זמן עם יובל, ואני ממש שמח. עכשיו, פרק הבא, זה או שזה יהיה עם הלבלים, או שזה יהיה גם הלבלים וגם לעזור ליובל להגיע ל-20,000 בשביל ניו רנק. אז כן, אני מקווה שנהנתם מהפרק הזה, וואו, אחי. אז אני מקווה שנהנתם מהפרק הזה, ואם כן, אז תנו בלייק, תנו בסאב. כן, אז... וכן, אז יאללה, וואו, מה? הם שינו כאילו את ה... איזה חרא זה דבר, אני סבבה לי אחר. טוב, אז תנו בלייק, תנו בסאב, ואנחנו נתראה בפרק הבא של מיינקראפט, ויאללה ביי חברים.